אני עורך דין אריק שלו, אני המנכ"ל והבעלים של משרד עורכי דין, המייצג כבר למעלה מ-12 שנה לקוחות בתחום דיני העבודה והביטוח הלאומי. ככל שגילו של העובד מתקרב לגיל פרישה והסיכויים שלו למצוא עבודה חלופית הם קטנים יותר, ככה בית הדין יבחן את הפיטורין ביתר חומרה וגם יבחן את תום לב של המעסיק. ישנם פסיקות מהעת האחרונה למשל, שאחת מהן זה דוגמה שעובד שהוא בגיל 63 שמפוטר על ידי המעסיק בתואנה של התייעלות ארגונית, בעצם התפקיד לכאורה מתייתר. העובד הגיש תביעה ובסופו של דבר נפסק לטובת העובד 320,000 שקל. בית הדין מנמק את הפסיקה בכך שהוא לא השתכנע שהמעסיק בעצם חיפש איזשהו תפקיד חלופי, או לחילופין הוא לא השתכנע שהתפקיד של העובד יתייתר. אני ממליץ לכל עובד שמפוטר בגיל מאוחר, קרוב לגיל פרישה, לפנות לעורך דין בדיני עבודה שעוסק בדיני עבודה ומייצג עובדים ולבדוק האם נסיבות הפיטורים היו תקינות.